רק תדעו לכם שהברכות זה גם לקדוש ברוך הוא וגם לנו. לקדוש ברוך הוא זה להשפיע עלינו שפע גדול. ולנו, כי כאשר אדם מברך ברכה, מה הוא מחדיר בעצמו? אמונה בבורא עולם. דיברנו על אמונה. כשאדם מברך ברכה, הוא מחדיר את האמונה בו, בבורא עולם. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, שהכל נהיה בדברו. אתה גם מחדיר בעצמך את התחיית סיפוקים. רגע, מה אתה מהר? אתה בא לשתות. רגע, מה אתה מהר? זה הולך לפני. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ושאתה ניגש לברכה בצורה הזאת, ואתה מחנך את הילדים שלך לברך בצורה כזאת, אתה מחנך אותם לתחיית סיפוקים. ילד רוצה שוקולד. וואי, הוא בא, לוקח את השוקולד, נו, וזה. בא להכניס פעם, וזה, רגע, אין ברכה. רגע. ברכה לאט לאט, חלק את הברכה לשלושה חלקים. ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. נכון? תכוון, לאט לאט למד אותו לכוון גם. ברוך אתה השם, אדון הכל, היה הווה ויהיה. אלוקינו מלך העולם, ואז את הברכה, שאתה מברך. ככה אתה מחנך לתחיית סיפוקים. תורה מחנכת אותנו לתחיית סיפוקים, להכרה באמונה בבורא עולם, להכרה, להחדיר בנו את העניין הזה.